Shabbat Shalom. הפטירה של אבא ואימא, שלי ושל הילדים, שאימא ואבא נתנו לנו להמשיך את השושבת של המשפחה. זה האוטו של אבא ששלחתי לו מניו יורק, יום כיפור, וששמתי אותו במטוס של אל על. הייתי שם אחראי, האוטו עומד פה. שיבוא הזמן להישפץ, להעמיד אותו בדיוק ככה. זה האוטו, הנשמה שלנו. אבא פה היה יושב, ואני. לעולם לא ישכח אבא, לעולם לא אסלח. לנצח אנחנו נהיה בדירה הזו. ושיבוא יומי, איתכם אני אהיה. והילדים ימשיכו פה. כל ההנצחה, הכל בפנים הדירה. זה האוטו. אבא פה היה יושב, אמא לידו. נוחו בשלום. אוהב אתכם, אמיר.